הדרגים הגבוהים של הצבא והממשלה, ואפילו הסיפור המפורסם שאמרו לחוסיין שישב בשקט ולא ייכנס למלחמה, אף אחד לא חלם שאנחנו הולכים להיות תוך 3 ימים, נחזור למזרח ירושלים, לעיר העתיקה, ולהגיע למקום המקדש, כמו שאמרנו מקודם על הר הבית. ובשנים האחרונות התחזקה אצלי יותר ויותר התודעה, עד כמה אנחנו יכולים וכדאי באמת להתחזק באמונה אמיתית, שכל מה שאנחנו מצפים, מתפללים, באמת יכול לקרות. אם תוך 3 ימים בשום ציפייה של כלום, לאן הגענו? לירושלים העתיקה, למקום המקדש, לרמת הגולן, ליהודה ושומרון, לעזה, לבקעת הירדן. אף אחד לא חלם על זה, וזכינו לזה. אז כמה אפשר באמת להאמין באמונה שלמה שכל מה שאנחנו מתפללים ועוד רוצים לזכות ולהגיע, אפשר להגיע, וזה יקרה בעזרת השם. גם חיים שלם, שהיום הוא דוקטור חיים שלם, באותם ימים הוא חשב שהוא הולך, נכון? יחד עם שאר חברים לצנוח אי שם בדרום, ואנחנו הולכים לשמוע את הסיפור המרתק של הצנחנים. זכינו ודוקטור חיים שלם נמצא איתנו פה, ויספר לנו ממש על הקרבות באים מהם בזמן הזה, עם הפנים ועם כוחות האמונה שכולנו לעתיד. תודה רבה וכבוד. אני צריך לדבר על הרמקול? אני חושב, כן, אני יודע, כן. אוקיי, ערב טוב לכם, שלום רב. אתה גם מעביר לי את השקופיות, את ה... כן, רואים טוב, זהו, מצוין, ככה, זה בסדר. לא, אל תעשה חושך לגמרי, זה בסדר, כן, ככה. העיקר שיראו את זה, זה בסדר? ערב טוב לכם. זיכני הקדוש ברוך הוא לפני 52 שנה, ואני בחור צעיר בן 21, אז אתם כבר יודעים בן כמה אני. זה עתה השתחררתי מצה"ל, מהצנחנים, מהנחל המוצנח, כן, אבל זה חטיבת הצנחנים. חטיבת הצנחנים הסדירה, ואם השתחררתי בפסח, אז אתם יודעים מתי התחילה המלחמה, מתי היא התחילה בקטן, עד שהיא הגיעה לכ"ו באייר. תן לי רק להתרכז שנייה. למעשה היא מתחילה ביום עצמאות במצעד צה"ל שצועד בירושלים. המצעד צועד פעם שלישית מאז הקמת המדינה, וראש הממשלה לוי אשכול באמפיתיאטרון או במגרש הכדורגל של גבעת רם בירושלים של האוניברסיטה, הרמטכ"ל יצחק רבין זיכרונם לברכה. אני אדבר בשני כובעים, בכובע של לוחם ובכובע של היסטוריון, זה יתערבב, אתם לא תשימו, אתם תדעו לבד מתי זה מה. אני במקרה הייתי במצעד הזה כצופה כבר, במצעד הזה של צה"ל, ובאמצע המצעד, כשהרגלים חולפים על פני ראש הממשלה, בימת הכבוד, השליש הצבאי של לוי אשכול נותן לו פתק ביד באי לישנה. נאצר הכניס את כוחותיו לסיני. וזרק את כל כוחות האום מסיני. צריך להבין שמ-1956 או ראשית 57 לאחר מבצע סיני, שבו כבשנו את סיני, ובן גוריון דיבר על מלכות בית דוד השלישית, תוך 3 חודשים נסוגונו, לא נאריך בעניין, ארצות הברית וברית המועצות חברו, אבל לפחות קיבלנו בגבול המצרי 10.5 שנים של שקט. שקט. באופן מוחלט, לא היה שום הרוג במשך 10.5 שנים. אני כחבר גרעין בני עקיבא זכיתי להקים בשנת 66, זכינו להקים את קיבוץ הלומים, הייתי שם חבר הרבה שנים בנגב, היום זה בעוטף עזה, ושם אנחנו חווינו את החוויות האלו שהסתכמו במקרה הגרוע, הלוואי עלינו היום, כמה גניבות קטנות של צינורות או משהו כזה, אבל לא חבלות ב-10.5 שנים, והנה נאצר זורק את הכל.
מדינת ישראל נכנסה לכוננות, אני אגיד לכם יותר מזה, ולא עם ביקורת, בלי שום ביקורת, אני מספר את זה כעובדה מבחינה היסטורית. מדינת ישראל, ובמיוחד הממשלה שלה שנושאת באחריות, נכנסה לפאניקה. מדוע היא נכנסה לפאניקה? שוב, אני מדגיש, אני לא אומר את זה בביקורת, אל תבינו אותי, זה לא פוליטיקה. היא נכנסה לביקורת מסיבה מוצדקת. מכיוון שב-1962-63 הייתה מלחמה בין מצרים לבין תימן, ובמלחמה הזו השתמשו פעם ראשונה מאז מלחמת העולם השנייה, מאז השואה, אם אתם רוצים, השתמשו הגרמנים, המצרים השתמשו בפצצות גז. באימון האחרון שלי בסדיר שהיה בבית גוברין ערב המלחמה, זאת אומרת ערב פסח, בין פורים לפסח היינו באימון, פתאום יום אחד אומרים לנו, חבר'ה יאללה, מסכות, כמו שעשינו לפני 20 שנה עם סדאם חוסיין, אבל אז זה בכלל לא הייתה בתודעה, לא הבנו על מה מדובר בכלל. מדינת ישראל הייתה בפחד, נהרגו מאז ב-62-63 כ-100,000 תימנים מהפצצות האלו. מדינת ישראל הייתה בפאניקה מוצדקת, וזה בא לידי ביטוי למשל, תקשיבו טוב מה אני אומר, צה"ל מכין 70,000 ארונות קבורה. יש פה מספיק מבוגרים בגיל שלי, יודעים כמה נהרגו במלחמת ששת הימים, רק, so called, רק 671 חיילים. במלחמת יום כיפור נהרגו 2,500, 2,600, אני לא זוכר בדיוק, אבל זה סדר הגודל, וזה משהו נורא. התחשבו מה, מה, מה אנחנו מדברים, חס ושלום, צה"ל מכין 70,000 ארונות. 5-6 בתי קברות זמניים שברוך השם לא היו צריך להשתמש בהם. אחד מהם אגב היה בקיבוץ בארי, ליד קיבוץ סלומים. לא השתמשו בו במלחמת ששת הימים, השתמשו בו כן במלחמת יום כיפור. בגלל שברוך השם צה"ל הקדים את הדבר הזה. נלך הלאה. יגאל, תעביר הלאה. אנחנו מכירים את הגבול, אני רק אומר את זה לטובת הצעירים, רק נזכור איפה אנחנו נמצאים, בירושלים עיר הנצח שלנו, חברון ושכם, עופרה, היכן שאני גר, וכולי וכולי, בכל בקעת הירדן, בכל מה שהזכרת יגאל עכשיו, הכל בידי ממלכת ירדן, ובהחלט לוי אשכול באופן ישיר ובאופן עקיף מזהירים את חוסיין, וחוסיין יודע את נחת זרוע של צה"ל משנות ה-50 וה-60, ולא נאריך עם פעולות התגמול. הוא בכל זאת מסובב המסיבות גרם לכך, מה שיגאל אמר, אני רוצה להדגיש את זה גם מבחינה היסטורית בכמה וכמה מונים. זאת אומרת, לא היה חוץ מהקדוש ברוך הוא, אני אומר את זה באופן מוחלט, שום אדם שמהלך על שניים במדינת ישראל שחשב ערב המלחמה שאנחנו נגיע לירושלים. לא הייתה שום תודעה לדבר הזה, וזה כבר אולי בנימת ביקורת מסיימת, אבל באופן כללי על 19 שנה שעם ישראל לא כל כך, חוץ מהתפלל, בסדר, להתפלל, רק אנחנו יודעים שלהתפלל זה לא מספיק. רב קלישר לימד אותנו לפני 150 שנה, שאם אתה לא עושה משהו על פי הגמרא, אם אין התערותא מלמטה, אז גם אין התערותא מלמעלה, והגאולה לא תבוא אם לא נעשה משהו, וכולי וכולי. אנחנו, צה"ל מגויס ממוצאי יום עצמאות, כמעט כל צה"ל מגויס, חטיבת הצנחנים שאני שייך אליה, עוד לא הייתי בה אף פעם בחטיבה הזאת של המילואים, עוד לא מגויסת. אז נאצר עושה את הטעות השנייה, נאצר הנשיא המצרי, הוא סוגר את מצרי טיראן שנמצאת 250 קילומטר דרומית לאילת, זה השער הדרומי לאילת. מבחינה חוקתית בינלאומית זו הכשר, זה הכשר להתחיל במלחמה, מכיוון שזו הכרזת מלחמה. לו יצויר שזה משהו שנניח במרחק באוויר מעל הים התיכון, על המים האקסטריטוריאליים של מדינת ישראל, במרחק 100 קילומטר מתל אביב, שזה לא שטח שלנו, זה לא שטח של אף אחד, תהיה מטריה אווירית של מטוסים מצריים שלא ייתנו למטוסים שלנו להיכנס לנמל התעופה לוד. אני אומר לוד כי אז עוד לא בן גוריון, נמל התעופה בן גוריון. זו הכרזת מלחמה, למרות שעוד לא נורתה ירייה אחת. גם בשארם א-שייח לא נורתה ירייה אחת, אבל זו הכרזת מלחמה. ו
ואז החטיבה שלנו מגויסת לצנחנים, ואנחנו אמורים לצנוח בסיני. תעבור הלאה. כל בחור וטוב לנשק, כמעט כולם מגויסים, אין מקום בצהל, אין מחנות, אנחנו מפוזרים, זאת אומרת, כל המילואים, ויש פה, אני מניח, כמה וכמה כאלו שעשו מילואים בצפון או בדרום, אנחנו נמצאים באזור רמלה לוד, למה? כי אנחנו באזור קרוב מאוד לשדה התעופה תל נוף, כדי לעלות על הנורדים, כך עשינו את האימונים במשך 10 ימים, כדי לעלות על המטוסי נורד, שמהם אנחנו אומרים, לצלוח בסיני. נראית השקופית הבאה, אבל עוד משהו לאווירה, וזה סיפור שמתאים למה שהיה לפני כמה ימים ל"ג בעומר, והסיפור הזה מוקדש לזכרו, כי גם הוא נתן לי את הסיפור של אליעזר שפר, שאני מניח שחלק מהציבור מכיר אותו, הוא נפטר לפני 4-5 חודשים, בן 81, אני הייתי מצירי החטיבה, כי רק זה עתה התגייסתי לחטיבת המילואים, הוא כבר היה 8-10 שנים, הוא נפטר בן 81, אז זה פחות או יותר, הוא היה כבר בן 30, והוא היה גם במפקדת החטיבה, הוא ניגש למוטה גור, מוטה שיכריז עוד מעט הר הבית בידינו, זה שבתא יושב עכשיו תחת כיסא הכבוד, ואומר למוטה, אתם יודעים, במילואים ככה בצורה חופשית, כי הוא בפקדה, הם דיברו הרבה, אומר לו, מוטה, לפני שאני מספר את הסיפור הזה, מישהו נתן לי את זה רק לפני 4 שנים את הסיפור, זה התפרסם באחד מעלוני השבת. אמרתי לעצמי, וואה, זה סיפור טוב רק להבין את האווירה ששררה לפני כן ולחזק את מה שאמרתי מקודם, ולפני שאני הכנסתי את זה למצגת שלי, טלפנתי לאליעזר וידידים מכל מיני מקומות, חבר הנהלת הסוכנות וכו' וכו', ואמרתי לו, אליעזר, זה אמיתי? הוא אומר לי, חיים, בי נשבעתי, כך מילה במילה. הוא ניגש למוטה, אומר למוטה, אני משפחה ירושלמית טבריאנית, אנחנו יש לנו, לא נאריך בעניין, יש לנו חלק רב ונחלה בהדלקת הנר, בהדלקת המדורה אצל קבר רשב"י בערב ל"ג בעומר, אני רוצה לנסוע. אומר לו מוטה, אבל אנחנו עומדים לצנוח בסיני, אני לא יודע מתי, הרי זה יבוא, אף אחד לא יודע מתי, בשלב הזה, זה שבוע, זה י"ח באייר, המלחמה פרצה כ"ו, זה עוד 8 ימים, אף אחד לא ידע, כולל המודיעין שלנו, עוד לא ידעו, ידעו את זה לקראת שבת יומיים לפני כן, מתי, כי אנחנו התחלנו את העירייה הראשונה, אחרת היו גומרים איתנו. זה היה ברור, לפי כל הסימנים היה ברור, המודיעין פה היה עלולה להיות שואה שנייה אם לא היינו פורצים, אם לא היינו מתחילים במלחמה עם חיל האוויר וכו' וכו' וכו'. בקיצור, הוא מגיע למירון, מוטה נותן לו בסופו של דבר, הוא אומר לו, אתה אחראי, אתה לא מגיע בזמן וכו' וכו', מגיע לשם. בשנים הרגילות, בשנות ה-60, לא כמו היום שיש 500,000 ברשב"י, אז היו 80,000, 70,000, 100,000, אבל באותה שנה כמה מאות אנשים, רובם מגויסים, נשים מפחדות, יש כאלו שבאים, אין הכינה מלהתפלל, אבל עם ישראל לא נמצא עכשיו אצל קבר רשב"י, והוא ניגף בקלות לקבר. אז מכאן התחילת הסיפור, ניגש אליו זקן מקובל, כמו בסרטים, זקן מקובל עם צפתי כזה, קחו למשל את הרב גץ, ככה דוגמה, זה לא היה הרב גץ, אבל כזה, איזה סוג אדם כזה, ואומר לו, נותן לו חוט אדום, חוט פתיל כמו שיש בציצית תכלת, נותן לו חוט אדום, ואומר לו, חייל, הוא היה עם מדים, קח את החוט האדום, שתגיעו לכותל, שים את זה בתוך הכותל. אומר לו אליעזר, אבל אנחנו הולכים לצנוח בסיני, כי זה היה די ידוע, שלא לצנוח דווקא, בגלל שהמצרים הייתה האויב מספר אחד, באותם ימים, בימי הכוננות האלו, פחות סוריה ועוד פחות ירדן. אומר לו המקובל, אמרתי לך, ואתם מבינים את סוף הסיפור, אליעזר חוזר לבסיס, המלחמה פורצת אחרי שבוע, אליעזר מגיע לכותל ושם את החוט האדום. רבותיי, חוץ מהקדוש ברוך הוא, בי"ח באייר, אף אחד לא ידע.
וגם גם בימים הקרובים, אנחנו נדבר על זה עוד מעט ואז אני אקצר, ואז בימים, כשתלו את הדגל, שזמוש תלה את הדגל, ונראה את התמונה הזאת, שזמוש תלה את הדגל לכותל המערבי, איפה הוא קיבל את הדגל? הוא קיבל את הדגל ערב קודם, ביום שכבר פרצה המלחמה, הוא קיבל את הדגל בבית הכרם, ואמרה לו שם זאת שנתנה לו את הדגל בבית הכרם, כי אנחנו עלינו לבית הכרם, עוד רגע אני אספר על זה, עלינו לבית הכרם, ושם הוא קיבל את הדגל. אמרה לו, כשתגיעו לכותל המערבי, היא כבר אמרה את זה כשהמלחמה התחילה, אבל גם כשהמלחמה התחילה, ואני אומר לכם את זה חד משמעי, וזה יש לי את הפרוטוקול של ישיבות הממשלה והכל, רק למחרת הקרב על גבעת התחמושת, דהיינו כ"ז באייר, המלחמה פרצה בחמישי ביוני, גדוד השריון פרץ בחמישי ביוני, כ"ו באייר, למחרת אחרי הקרב על גבעת התחמושת, בגין, השר החדש, מפקד האצ"ל לשעבר, יגאל אלון, חבר ממשלה ותיק, איש הפלמ"ח, שניהם ביחסים מאוד מאוד מיוחדים במרכאות עם בן גוריון אז, באותה תקופה, שניהם באים ללוי אשכול ואומרים לו, עכשיו הגיע הזמן להסיר את חרפת תש"ח. חרפת תש"ח זו הרצאה בפני עצמה, זה מילת הביקורת היחידה שתשמעו ממני בהרצאה הזו, כי אני מדבר על ששת הימים, אבל על חרפת תש"ח של הפקרת הרוב היהודי, זה בהרצאה אחרת, אם אתם רוצה, זה לא יקל לשמוע מה שחולל, עולה לנו במזיד ובמכוון. ויגאל אלון נכנסים ביחד? הם באים ביחד לבגין, לאשכול, ואומרים, ואשכול קובע איתם פגישה, ואחר כך בישיבת הממשלה, יש לנו פרוטוקול של ישיבת הממשלה. בואו נוותר על הדבר הזה, אני כותב לאבא ולאמא, רק אגיד לכם שלאחר המלחמה, שם המשפחה שלי היה, לפני המלחמה, היה שמלצמן, שם פולני, ואחרי המלחמה באתי לאבא שלי שהיה איש פועלי אגודת ישראל ואמרתי לו, אבא, אני מבקש ברכה, לא רשות, אני מבקש ברכה, החלטתי לשנות את השם לאחד משמות ירושלים, שלם זה אחד מ-70 מהשמות של ירושלים, אני מוריד כל עוד שנייה ואני חותך את השם לשניים ואני נשאר שלם. הלאה. זה יוסי יופה, המגד שלנו, מגד גדוד, אני אומר למי שבכל זאת לא יודע, גדוד זה בחטיבה שלושה גדודים, בכל גדוד כ-600 חיילים. יוסי יופי שרד את המלחמה הזו, שרד את מלחמת יום כיפור הקשה, סואץ, ואז מוטה גור שנהיה רמטכ"ל ב-1975 מגייס אותו לצבא, הוא מפקד היחידה האנטי-טנקית, הוא עולה על מוקש שנסחף ב-100 גשמים בסיני, לא כאילו מלחמה, אלא כאילו במצב סטטי יחסי, ונהרג. משפחת יופי המפורסמת, אחיין של אברהם יופי, אם אתם זוכרים את האלוף אברהם יופי, אנחנו נמצאים בקיבוץ, אזור קיבוץ גבעת ברנר, רחובות, שוב קרוב לתל נוף, כמו שאמרתי לכם, שדה התעופה, והמפה הענקית יותר גדולה מהשקופית הזאת, הוא מציג לנו יוסי איפה נצנח, אל הריש, טטטם, זה כבר לא משנה, כי מסובב הסיבות הקדוש ברוך הוא שינה את כל התוכניות, וחוסן למרות כל התחנונים, אם אפשר לומר, או הבקשות או העזרות, איך שאתם רוצים, מתחיל במלחמה בארמון הנציב, תעביר הלאה, יגאל, אתם רואים את ירושלים, רק להגיד מילה אחת, אני לא יודע אם כבר יצא לכם לעשות את הסיור הזה, זה גם שווה פעם לעשות סיור, אני הסיור בקו העירוני, זה חלק מהקו העירוני בשכונת הבוטור, האדום והכחול זה לא במקרה, זה משנת 49, מהסכם שביתת הנשק הראשון בין ירדן לבין ישראל, מצד הישראלי משה דיין, סגן אלוף, מצד שני עבדאללה אלטל, זה שכבש את העיר העתיקה,
והגלה את השבויים, כן, וכו' וכו'. הם מגיעים להבנה איפה יעבור הגבול, 7.5 קילומטר, בכל זאת האורך שלו, וכל אחד מסמן פחות או יותר אותו דבר עם טוש, אחד אדום ואחד כחול, רק אתם יודעים, במפה לפעמים הבדל של 3 מילימטר, יוצא הבדל של 10 מטר. אשר על כן, כל הוותיקים כאן, שזוכרים את הגבול בממילה או באיפה שלא יהיה בירושלים, באחד מ7.5 קילומטר, זוכרים שהגבול הוא לא קו דמיוני, הוא לא במוסררה. מי שזוכר את מוסררה, זוכר את מוסררה איפה שדרום, איפה שכנסיית, נו, דרום צפון, על יד? נוטרדם, סליחה, תודה. הגבול שם היה 10-15, הגבול נע בין 10 ל-20 מטר. את הדבר הזה נצטרך לפרוץ עוד מעט. אוקיי, נלך הלאה. אנחנו רואים את באופן כללי, בעצם היעד שלנו, היעד הסופי היה בצד הר הצופים. והר הצופים, לא אאריך עכשיו בדברים, כי אין לנו גם זמן, וגם אני מתרכז בגבעת תחמושת, כי בסופו של דבר, הקרב בהר הצופים שהיה ליום של מוחרת גבעת תחמושת, היה יחסית קרב קל. נדבר עליו לפי הזמן שישאר לנו, כי הזהירו אותי לגמור ב-10, כי אתם עייפים. אני לא פחות משעה וחצי לא יכול לדבר, אבל פה קצצו אותי מיטת סדום. איגל זה כזה אדם אכזר, אתם רואים כאן, זה צחוק, אתה לא נפגע. בית ספר לשוטרים, גבעת תחמושת, הר הצופים זה כאן, 19 שנה, לא נאריך בנושא של הר הצופים, באמת, אתם יודעים, אני יכול הרי לדבר על זה כל כך הרבה, גם זה שווה הרצאה. זה משהו, הר הצופים אני מתכוון במשך 19 שנה. נלך הלאה. אנחנו, בשלב הזה, רק רגע, שראיתם את התמונה הקודמת של יוסי יופה, באמצע השיחה, שהוא מסביר לנו איפה אנחנו צונחים, אז זה מתבצע בצורה הבאה. מוטו גור מתקשר אליו המכשיר קשר המצ'וקמק, סליחה, של צה"ל מאותם ימים, הפרימיטיבי יותר נכון ביחס להיום, ואומר לו, את זה לא כל כך שמענו, אומר לו, יוסי, קח את הכוח, המח"ט למג"ד, יוסי, קח את הכוח שלך, את הגדוד, תעלה לירושלים. יוסי אומר לו, אנחנו, הוא מתחיל, יוסי להסביר לו שאנחנו צריכים לנסוע לתל נוף כדי לצנוח. אומר לו, מוטה, חוסיין התחיל במלחמה, תעלה לירושלים. אני מניח שיוסי ידע, אנחנו החיילים הפשוטים לא ידענו שאנחנו היינו רשומים במטכ"ל כעתודה מטכ"לית. גם אני לא ידעתי את המושג הזה עד שהבנתי מה זה, אולי אחרי שנה, שנתיים, אני כבר לא זוכר. עתודה, כשמו, כעברית, כן, עתודה של המטכ"ל. מזזים אותך מאחה לאטם, וכך היה. תוך חצי שעה, 3 הגדודים, כל החטיבה עולה לירושלים לבית הכרם, ואז מוטה כבר ב-12 מקבל את הפקודה, זה היום הראשון של המלחמה. חוסיין יורה על כל ירושלים, לא רק בארמון הנציב שם בדרום, אלא על כל 7.5 קילומטר, או על חלק גדול, מדי פעם. ומוטה צריך להכין את הקרב, זה לוקח זמן. הוא יושב עם המגדים, המגדים יושבים עם הממפאים, הממפאים עם הממ"מים, שרי אלפים, שרי מאות. כל ישיבה כזו לוקחת 1.5 שעות, גיי וייס, כמו שאומרים, תדלק. זה מגיע עד 12 בלילה. הגענו לירושלים ב-4 לבית הכרם, 2,000 חיילים מסתובבים בבית הכרם, לא בבתים, היה אסור להיכנס לבתים, בחצרות, באיזה פארק קטן שהיה אז שם, לא בית הכרם הגדולה של היום, אלא שכונת בית הכרם הישנה. ורק ב-12 בלילה הממ"מים מוכנים, כאילו רק הם קיבלו את ההנחיה, שעה וחצי לפני כן. 12 בלילה, דמיינו לעצמכם, כ-1,800 חיילים מקבלים את הפקודה. כל ממ"מ עם 20-20 פלוס חיילים נותן. כך אומר לנו יורם אלישיב. יורם, אני יורד לרמה של המחלקה, המחלקה זה 20, לנו היו 24 חיילים. יורם אומר לנו, אתם שומעים אותי גם בלי רמקול, נכון? אז אני יכול לזוז קצת, אני לא יכול לעמוד כמו... אני טמפרמנט צח. קודם כל שימו לב לשם, איזה שם זה רבותיי, איזה שם לפני 70, לא יורם אלישיב. מי נותן היום, אם אתה לא באופרה, הרמור, גוש אמונים, המפדל, הבית היהודי, לא משנה מה, מהציבור, חובש כיפות סרוגות או שחורות,
מי חוץ מאלו נותן שם לעצמו, משפחה או פרטי, אל ישיב? אין לזה משמעות אחרת ממה שאנחנו יודעים, אל ישיב. אבל עובדה, אבא של יורם אל ישיב שהקים את קיבוץ בית אורן בשנות ה-30, בשנות ה-30! אבל לא, אני אז לא חשבתי על זה, תאמין, מי חשב על זה לפני 52 שנה? אני במשך השנים חושב, השתנו הזמנים. כמו שאמר לי יורם תיארלב, יורם תיארלב המשורר שכתב את השיר על גבעת התחמושת, רק שנייה, לא, תחזור רגע אחורה, אני חייב פה להגיד משהו. 12 בלילה, חושך מוחלט בירושלים, כמו בכל הארץ, ההפלה, פחד עצום, פאניקה כבר אמרנו, יורם מסביר לנו, חבר'ה, אני לא יודע, קודם כל בגובה העיניים, אני לא יודע הרבה מכם, קיבלתי עכשיו את התדריך, זה לא סודות, לא משחק אותה מגבוה. עכשיו קיבלתי את התדריך, אנחנו יודעים מה זה יעד מבוצר עם תעלות, עוד מעט נראה את התרשים שלפני שנייה ראינו אותו, תרשים של תעלות היקפיות, אורך ורוחב, מצדיות, בונקרים וכו' וכו' וכו'. יעד מבוצר זה בנוי על גבעה שמשקיפה על האזור. הגבעה יכולה להיות 3 מטר בגובה, זה הכל. מבחינה אסטרטגית, זה מה שגבעת התחמושת הייתה. אוקיי, ואנחנו עשינו את זה בקיץ, בחורף, בסדיר, במילואים, ביבש, בברטוב. אנחנו יכול נוכל. הוא לא אמר את המילה יכול נוכל, אבל זו הייתה משמעות, זה היה רוח הדברים שלו. נתנו לנו מוטיבציה. זה בית ספר לשוטרים. הקרב כאן היה קצר, אני אקצר בדברים שאני כאן, כדי להגיע לעיקר בכל זאת. אמרתי לכם, אני לא יכול לקפוץ אתכם לשם גבעת תחמושת. מה אני אקפוץ? לא צנחנו ישר, זה לא כן. אבל רק אני אספר לך פה קוריוז. נראה לכם קרב אמיתי, אה? חבר'ה, לפני 52 שנה לא הולך משפטן עם המגד ועם המפקד, לא הולך צלם כי אין צלם. בכל קרב גבעת התחמושת שתן תמונה אחת מקורית מהקרב. לא, זה לא פשלה, זה הייתה נורמה בצה"ל. חודש וחצי אחרי המלחמה, אנחנו מקבלים יום אחד מילואים. במילואים אנחנו יעני, ביום, לא בלילה, המלחמה פה הייתה בלילה. אנחנו משחזרים את הקרב. הנה לכם התמונה, זו תמונה משחזור הקרב בבית ספר, לא קרב, אבל בית ספר שוטרים יעני ככה עם העשן, הכל כאילו אבל גדול, בחיי. לא, אבל זה לא צריך לפגוע באותנטיות של המלחמה. הלאה. זה גבעת תחמושת, הגענו, אני מדלג, הגענו לגבעת תחמושת. זו הגבעה, 3 בתים שקיימים עד היום, נכנסת לכאן פלוגה. פלוגה זה 70 חיילים, הפלוגה שלנו. מחלקה 2 זה המחלקה שלי, זאת אומרת, אני חייל בה, יורם, שיפול עוד שעתיים מאותם הזדמנים, אני מתכוון, יורם אל ישיב. אנחנו עומדים כאן ליד מספר 2, תסתכלו על המספרים טוב, ונכנסים בשקט. אנחנו יודעים שיש פה עמדות, יודעים שיש פה חיילים, לפי המודיעין, צריך להיות פה פלוגה ירדנית ו-70 חיילים, אבל מכיוון שבית ספר לשוטרים היה די חנטריש מבחינת הביצור, וצה"ל הפגיז את זה במרגמות לפני כן, אז בערך חצי מהכוח או 2/3 מהפלוגה בבית ספר לשוטרים הירדנים בורחים לגבעת תחמושת, 50-80 מטר הם עוברים לצד השני, אשר על כן היו כאן 120-130 חיילים. anyway, גם ככה זה היה אמור להיות קשה, וככה זה היה פי כמה, אבל את כל זה לא ידענו, אני מספר את זה לאחר מעשה. אנחנו נכנסים לכאן בשיא השקט, אף אחד לא מוציא מילה, הירדנים לא מזהים אותנו. הנה העמדה הירדנית שכתבתי אותה כאן, אתם רואים כאן, המרחק הוא 20-25 מטר, הם נמצאים בגובה, אם תהיו היום במשולש האש בגבעת התחמושת, תראו את העמדה הזאת, יש על ידה אפילו שילוט כזה, פס נחושת שמסביר, ומשם, אנחנו אחר כך מצאנו שם 3 ירדנים, שכמובן הם חוסלו, אבל הם עשו איזה נזק, והם לא ירו עלינו ירייה אחת, כי הם לא זיהו אותנו. אנחנו לא ידענו שהם שם, לא ידענו בדיוק איפה יורם, לא יכול לדעת. בסדר, הוא מקבל את התצ"א. אתה לומד תצ"א בחצי שעה, ביום קשה לך ללמוד את זה. אז בלילה, בלי תאורה נורמלית, אפילו תאורה של פנס, אין לך... משהו לא רע. אוקיי, יורם מזהה כאן, ממילא לא מדבר ברמקול. שלא יסתיר להם. חייב לך חופשי. מה?
לא, לא, אני לא צריך רמקול, לא. לא, לא, זה לא רמקול. את ההקלטה, את ההקלטה. יורם, אתם רואים כאן את הסימן הוורוד, יש פה שני סימנים ורודים. הסימן הוורוד הראשון זה ג'יפ תולעה, זה ג'יפ תולר. תולר זה בראשי תיבות תותח ללא רטע, ועל ידו מתחילה התעלה העמוקה. זה מה שיורם מזהה לילה. חבר'ה, השעה היא עוד מה, תראו, בין 2-3, אני בכוונה אומר, אני יודע מה הייתה השעה, אבל אני משאיר את זה לסיפור הבא, עוד רגע אני אגיע לזה, אבל בכל אופן בלילה, בין יום שני ליום שלישי, בין כפיו לכפזיים בייר, הוא רואה את הג'יפ תולר שיורה על ירושלים, גם לנו היה נשק הזה, זה תותח שמורכב, אחר כך נראה תמונה של דבר כזה מג'יפ תולר אחר שחוסל, ויורם אומר בלחש, אני אומר את זה כמובן בכל רם, יורם אומר בלחש לזוויק, שהיה בזוקאי, בזוקה זה כלי נשק ממלחמת העולם השנייה, זאת אומרת מי שהתגייס לאחר מלחמת ששת הימים כבר, ועבר את יום כיפור, הוא לא מכיר מה זה בזוקה, כי ממלחמת יום כיפור והלאה כבר יש את ה-RPG, אבל הבזוקה זה נשק שכותרו כזה, האורך שלו 1.5 מטר, אתה יורה מהכתף, פוגע בטנק, הלך הטנק ישיר, פוגע בג'יפ, חבל על הזמן, זה נייר בשביל הטיל כזה, אבל יש לו גם נזק קשה מאחורה, ואסור לעמוד מאחורה במרחק של 30, 40, 50 מטר, כי הרשף, הבקפייר, יכול להרוג בן אדם. יורם, את כל זה אני מסביר, כי יורם אומר, הכל זה לוקח שניות, מה שאני עכשיו מספר לכם בדקות. יורם אומר לזוויק, הבזוקאי, זוויק, אתה יורה לעבר הג'יפ תולר, אתה תפגע כמעט בטוח, זה 20 מטר, זה 25 מטר, זה כלום, באמת זה כלום, אמנם חושך, אבל ראו את הגוש הגדול הזה של הג'יפ הגדול, כפף, זה אין ירח ואין שום דבר בשלב הזה, נראה הלאה, ואנחנו, הוא אומר לנו באותה פקודה, וברגע שיש פיצוץ, או שהג'יפ פוצץ, או שהליד זה תהיה אש גדולה, לא, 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 תחזיר, תחזיר, אני צריך את זה כאן. אני יודע שאתה מזרז אותי, אבל... לא, לא, זה בסדר. אני גונב 10 דקות, מה, זה יהיה בסדר? הם לא יעיזו לעזוב, אני אומר לך. לא, אני יכול עד 11 להמשיך, כמה שתרצו, אבל אוקיי. ואתם תרוצו כאן, אתם רואים כאן את הדבר הזה? מי שילך היום בגבעת החמושת, לא הם כבר עשרות שנים, יראה אם שהאמפיתיאטרון, יש שם רחבה גדולה, ובאמצע הרחבה יש שם שביל ברוחב של 70 מטר, זה רוחב של תעלה, והוא מרוצף באדום. זה תעלת הגישה לתעלה העמוקה. התעלה העמוקה היא מתחילה כאן. היא מתחילה כאן, הג'יפ תולר עומד ליד כאן, ואז אני חוזר לפקודה, זוויק אתה יורה, וברגע שהוא יורה ופוגע, אתם, כך הוא אומר לנו, הכל בלחישה, הוא אומר לנו, הירדנים לא שומעים, עובדה שהירדנים לא יורים יריעה אחת, אתם רצים את הקטע הזה, 20 מטר, לעבר התעלה העמוקה, משם יתחיל הקרב. חבר'ה, אני זוויק לצורך העניין, אני יורה, איפה אנחנו עומדים? כאן, אני עומד כאן, הנה הבית מאחוריי, תחשבו רגע, הבית שאמרתי לכם, אחד הבתים, הבית מאחוריי, כולם זזים הצידה באופן אוטומטי, אפילו לא צריך לומר את הדבר הזה, אבל היחידי שלא זז זה זוויק, כי הוא יורה, אף אחד לא חשב על זה. זה לא טעות, חבר'ה, זה מלחמה, זה לא בית מרקחת שבאים לקנות אקמול, וגם אז יכולות להיות טעויות. אנחנו במלחמה, כל מה שסיפרתי לכם עכשיו בחמש דקות האחרונות, לקח 10-20 שניות, הוא יורה, הוא פוגע, אבל חלק מהרשף, הרשף, הבקפייר, פוגע בקיר, ומכיוון שזה 2 מטר, חוזר אליו בגובה של הפנים, כי הוא עומד קרוב. אם הוא היה, אתם מבינים מה אני מתכוון? אוקיי. באותו שנייה הבנתי מי זה יורם. כי עד עכשיו הכרתי אותו, אבל רק שבוע הכרתי אותו, והוא היה קיבוצניק כזה ביישן, אבל אז יורם צועק את הצעקה, שאני תמיד צועק, כי זה כך היה, חובש, טפל בו! כי החובה, הוא נפצע, זוויק נפצע, הוא בסדר, הוא ברוך השם חי איתנו והכל בסדר, הוא גדול ממני בשנתיים, חובש, טפל בו, חבר'ה תרוץ, הוא חוזר על הפקודה שהוא אמר לפני 20 שניות, אנחנו רצים כאן, 22 חיילים רצים 20 מטר, רבותיי, תראו, היו הרבה ניסים בקרב הזה, כמו שיש בכל קרב, אבל הנה אני אספר לכם על הנס הגלוי,
שאין אדם שלא יכול לראות את הדבר הזה. ברגע שהג'יפ בוער עם התחמושת, עם הסולר, מדורה ענקית שבערה שם 10 דקות, רבע שעה, אני לא יודע כמה זמן, הירדנים באותה שנייה, הירדנים, העמדה האדומה, שכתבתי אותה, יורים עלינו בשלושה מקלעים, כמו שאמרתי לכם, נודע לנו רק אחר כך, על הקבוצה שרצה כאן, על 22 החיילים. התעלה היא רק מגיעה 0.5 מטר, היא רדודה. זאת אומרת, מהברכיים וצפונה אנחנו גלויים. שלושה מקלעים ממרחק 20 מטר, אור יום, בלילה, כן, אבל תאורה כאילו של יום, אף אחד לא נשרט. לא בגלל שאנחנו גיבורים. בגלל מה שאמר יהודה עמיחי, אם היה זה הציבור חילוני, אז הייתי, אבל אני אומר את זה תמיד ככה, גם זה לא משנה. אתם יודעים למה, רוב הציבור פה יודע למה, כי מישהו החליט למעלה, ריבוין שלא יודע, שכרגע זה לא, עוד רגע, הוא שומר את הנפגעים והרוגים לעוד רגע. יהודה עמיחי קרא לזה בשיר, בשיר אחר, לכל כדור יש כתובת. בסדר, מה זה לכל כדור יש כתובת? זה אותו רעיון. מי אחראי על הכתובת הזאת? מישהו, איזה כוח עליון. רבותיי, עכשיו הלאה. הנה התעלה, רק שתבינו, הגענו לתוך התעלה, זה מהשחזור, כמובן, זה ביום, זה אנחנו מדברים בלילה, עוד רגע נדבר על השעה, אנחנו נכנסים לתוך התעלה, תישאר כאן שתי דקות, תישאר כאן 2 דקות, בסדר, אני אראה את כל השקופיות, גם אם אני אדבר קצר. אתם רואים את הגובה? העומק הוא 150-160 סנטימטר, מספיק שחייל ממוצע מוריד טיפה את הראש ואתה מוגן. אוקיי, אנחנו 22 חיילים שרצנו ואף אחד לא נפגע עם יורם בתוך התעלה עמוקה. בכל זאת אני בן 73 ואני לאט לאט, תגיד לי לאט לאט, אתה מבין? ככל שאני נכנס יותר לקרב, גם אם סיפרתי את הסיפור הזה, אתם מנחשים, תחשבו שאני כבר 52 שנה עומד ומדבר על הדבר הזה, אז תכפילו את זה נניח 20, אבל זה יותר מ-20 בשנה, בתקופה הזו זה הרבה, אז אנחנו מגיעים לזה 1,500 פעם כבר דיברתי, ויש קטעים שאני מתרגש בהם כאילו אני עכשיו נמצא, בייחוד שאני צועק את הצעקה, חובש, טפל בו. כי אני רואה את זה, כל אחד זוכר דברים אחרים ממלחמה. אוקיי, כאן מגיע סיפור קשה. אמרתי לכם, עכשיו הקדוש ברוך הוא היה איתנו, גם עוד רגע הוא יהיה איתנו, אבל הוא יחליט לפגוע במי שיפגע. יורם, ממשיכים לירות עלינו, אמנם מכאן יורים עלינו, אתם רואים, מכאן יורים עלינו, זה העמדה הירדנית, בערך מכאן, זה 20 מטר. זה בתמונה לא כל כך מומחש. יש להם עדיין אור יום, הם יורים אלינו, כמובן אנחנו מוגנים, אבל לא באנו להתחבא, באנו לשחרר את הקו העירוני. אגב, אף אחד עדיין לא מדבר בפקודות, כמובן, לא על העיר העתיקה ולא על הר הבית ולא על... לא, אף אחד לא מדבר. מדברים רק על הקו העירוני, 7.5 קילומטר, כדי להפסיק את האש הנורית לעבר ירושלים. אף אחד לא מדבר על כיבוש ירושלים. בשלב הזה, אוקיי, ויורם אומר למאיר מלמודי, יורם אומר למאיר, אחד הממקפים, כן, ממקפים, כוח של 5-6 חיילים, מאיר, צא מהתעלה, קח את הכוח שלך, עכשיו מכאן ואילך מדברים רק בשאגות, הלחש היה רק 20 שניות, חצי דקה, שאמרתי לכם מקודם, הוא צועק לו, מאיר, קח את הכוח שלך, תצא החוצה, תעשה איגוף, דפוק מאחורה, חסל את החוליה הירדנית. מאיר יוצא החוצה. תעבור לשקופית הבאה. מאיר יוצא החוצה עם 3 חיילים, אש תופת, הרי הירדנים רואים אותם, הם יורים כל הזמן, גם אם הם לא רואים אף אחד, הם יורים לכיוון שלנו. הפעם יוצאים פתאום 4 חיילים, 4 נפגעים, 3 הרוגים על המקום, 1 פצוע, גם הוא נשאר איתנו עד היום, בין 3 הרוגים, מאיר מלמודי, היה אז בן 22, אני הייתי בן 21, הוא היה שנה ותיק ממני. אין לי הרבה מה להוסיף על הדבר הזה יותר, לא, כי לפני שבועיים טלפנה אליי קרובת משפחה רחוקה שלו ורצת לדעת. אמרתי לה, אני לא רוצה להמציא סיפורים, זה מה שהיה, אין יותר, אני לא יכול לספר, להתחיל עכשיו לספר, אתם יודעים.
להגיד על זה מת בגבורה, בוודאי. אבל אני לא יכול לספר כי זה מה שהיה. אבל הקדוש ברוך הוא זימן לי סיפור אחר 25 שנה יותר מאוחר. במלות 20, לפני 27 שנים, במלות חצי יובל לשחרור ירושלים, מכיוון שגבעת תחמושת היא עד היום המקום המרכזי ששם עושים את ההזכרה בכל יום ירושלים, ביום ראשון הקרוב, לכל 181 או 182 חללי ירושלים מהשריון מחטיבת ירושלים, כמובן מהצנחנים, אפילו שני חיילים, טייסים של חיל האוויר שנפלו בדרום ירושלים, עושים את ההזכרה שם בגבעת התחמושת, אז ביקשו אז מאיתנו לפני 27 שנים, מעשרה חיילים בערך, שיודעים שהם מדריכים או מסבירים או נותנים הרצאה על גבעת התחמושת, בואו שעה לפני הטקס ותיקחו קבוצה של 30 אנשים, תעשו איתם סיור. כך היה, אני מקבל קבוצה של 30 אנשים, אני עושה איתם את הסיור הזה, ואני מספר איך מאיר נפל, קצר כמו שסיפרתי לכם, לא יותר, ואני הולך לתחנה הבאה, הקבוצה מסביבי, ואני רוצה להסביר משהו חדש, ואז נעמד האיש המבוגר בחבורה, שלא הכרתי אותו, לא הכרתי אף אחד מהחבורה הזאת, זה היו משפחות, עמך ישראל, חברים, וסתם כבחולה, ועומד האדם, אדם מבוגר בערך כבן 80, עוד מעט אני בגיל הזה, אבל בכל זאת, אז הייתי יותר צעיר, לפני 27 שנים, ואומר כך, אדוני, אני יכול לשאול אותך שאלה? אז אמרתי לו, כן, בטח, הייתי נחמד, חבל הזמן. עוד מעט, ואז הוא אומר לי, אדוני, אדוני הזה בכלל משגע לי את השכל. הייתי אז קיבוצניק, מה זה אדוני, אדוני עם השם, זה, אדוני, אתה רואה את השעון שלי? אז אמרתי לו, כן, אבל כבר לא הייתי כל כך נחמד, אני מניח בקול שלי, לא אמרתי מילה, ברוך השם שלא הוספתי מילה, מה הוא רוצה? וזה היה די בהתחלה, זה לא היה עכשיו בעשרה לעשר, אחרי שאתם כבר נמצאים פה מארבע אחר הצהריים, וכבר רוצים לנסוע הביתה וכו'. זה התחילת העסק. אז אני אומר לו, כן, כאילו, מה אתה רוצה, מה, אני רואה את השעון, so what? הוא אומר לי, אתה מוכן לבוא לראות מה השעה? אתה מבין שאני עכשיו צריך לבוא אליך לראות מה השעה? זה מוגזם, הגזמת, מה? אמנם אתה צריך להגיע לבית אל, אבל מה, לא צריך לקבל פאניקה מהדבר הזה. זה אני צוחק כי זה חברים מבית אל. אז אני בכלל איבדתי את הסבלנות, אבל בכל זאת אני מדריך. אז אני אומר לילד אחד, ילד, תיגש תראה אצל האיש הזה מה השעה כדי שנוכל להמשיך. זה היה איזה רמז עקיף כזה שיאללה יאללה תעזוב אותי. בעצם רציתי להגיד לו נודניק רד ממני. למה אני מספר את כל הסיפור הזה? קודם כל אני מקווה שהקדוש ברוך הוא לא מחשיב מחשבה למעשה. אבל זה מה שחשבתי, אמת. אוקיי, אז הילד אומר לי 2:30, הסימון לא נופל לי, כי באותה שנייה האיש הזקן הזה אומר את המשפט הבא שאני לוקח אותו עד 120. מרכאות, נקודותיים מרכאות. אני אבא של מאיר מלמודי. כשישבתי שבעה, צהל הביא לי מזכרת אחת, את השעון. השעון עמד על השעה 2:30. אני בסוגריים אומר, 2:30. אספר לכם על זה עוד רגע. אין לי שעון אחר, אני ממשיך את הספיץ' הקטן של אבא. אין לי שעון אחר. אני הולך כל לילה לישון ב-2:30, אני קם כל בוקר ב-2:30, אם אני הולך פעם למרכז חיבה, אני צוחק, אבל רק כדי לסבר את אוזניכם, אם אני הולך פעם למרכז חיבה, אז השעה 2:30, אתם מבינים, וזה הוא גמר. וואה, באותו רגע אמרתי להם, רבותיי, וואה, למדנו עכשיו, זה גם שחרר לי איזה לחץ, למרות שראיתי לפני אב שקול, ועם כל הכאב של 25 שנה, אבל אמרתי, עכשיו הבנו רבותיי, בשיעור מהחיים, מה פירוש הביטוי, הזמן עמד מלכת. הלאה. אני מדלג על זה, זה דברים שמאיר כתב לאימא שלו ממש ביום לפני המלחמה, אחרי ירי, אתם רואים מתוך התעלות שהירדנים יורים בהם גם, זה יורם אלישיב, רק תמונה לסייקה בקיבוץ בית אורן, באזרחות שלו, נלך הלאה.
יורם נפצע בשעה 4, מקבל כדור כאן, כדור יוצא מאחורה, הוא מבקש עזרה, אנחנו מושיבים אותו, אנחנו כבר 13 חיילים, מ-24 אנחנו 12 או 13, משהו כזה, עם יורם, בלי יורם אני כבר לא את הדבר הזה בדיוק, לא משנה כרגע, אבל זה המספר פחות או יותר, ואנחנו איזה חצי דקה או 20 שניות ככה סביבו, לא יודעים מה לעשות, באמת לא יודעים, לא רק בגלל שאנחנו בשוק, אלא גם בגלל שאנחנו לא יודעים מה השלב הבא, וצריך מישהו לקחת פיקוד. והנה מגיע קצין שנשלח על ידי המ"פ לעשות איזה סיור בגבעה, עצם הסיור הוא מסוכן, כי זה מחוץ לתעלות, ואתם יודעים כמה זה מסוכן, לפי השיר, שהשיר באמת, השיר דובר אמת, השיר הזה. וצביקה, ומגיע קצין חדש שהכרנו אותו, אבל הוא לא היה איתנו עכשיו, לא חשוב הסיפור, הוא עכשיו מצטרף לכוח ונשלח על ידי המ"פ, והוא מגיע אלינו ושואל, חבר'ה, למה אתם לא לוחמים? כאילו, הוא בא אלינו בטענה, אנחנו אומרים לו, תראה, יורם פצוע. אז הוא אומר לנו, אוקיי רבותיי, סמלה לך קצין תהיה. הוא לא אמר את הדבר הזה שאמר גדעון, כן, סמלה לך, אלא אני משתמש בביטוי הזה, אומר, אוקיי, אני אהיה הקצין שלכם. ואז יקי חץ, אז קראו לו חיימוביץ', שחי איתנו עד היום, בחור בגילי, תופס פיקוד ואומר לו, צביקה, תשמע, לקצין, תשמע, אני שמעתי את יורם, ויורם יושב, שוכב ושומע, אבל הוא כבר במצב קשה מאוד, הוא ימות אחרי כמה שעות מאיבוד דם, ויורם, וצביקה, ויקי אומר לצביקה, תשמע, שמעתי את יורם רוצה לחלק את, הוא אומר לממפי שהוא רוצה לחלק את הכוח לשניים, חלק יעשה תעלה כזו, חלק ילך לתעלה אחרת, כרגע זה לא כל כך משנה, ולכן התחלקנו לשניים. צביקה מקבל את הרעיון, אנחנו 5-6 חיילים, ואני ביניהם, הולכים אחרי צביקה, 5-6-7 חיילים, הולכים אחרי יקי, שנהיה פתאום מפקד, עם העצה שלו, הוא גם יקבל צלש, לא רק על זה. ואז צביקה מגלה 4:15, חושך מוחלט, צביקה רואה תולר שני. תעבור לשקופית הבאה, את זה צילמתי שבועיים לאחר המלחמה, זו תמונה שאני צילמתי, לא שזה משהו מיוחד, אבל אתם רואים את התולה, אגב זו גבעת המבטר, תסתכלו, אין בית אחד, ברור, אין גבעת המבטר, הכל מלא עמדות ירדניות, וזה מה שקרה, אבל רבותיי, צביקה שואל, האם יש פה, הוא צועק, הכל בשעגות, האם יש פה את הבזוקה, הבזוקה שאתם זוכרים לפני שעה וחצי כבר במציאות. אומרים לו כן, מעבירים לו את הבזוקה, הוא מסתובב עם הבזוקה, אנחנו אחריו בתוך התעלה, הרשף הולך לפגוע בנו, וצביקה מסתובב ויורה לעבר הג'יפ, לא עוד רוצה לראות, עכשיו מה שאני צועק זה כלום, צעקנו 5-6 חבר'ה, צביקה אתה הורג אותנו, ואני זוכר כמו עכשיו, וצביקה ימות או יהרג עוד שעה וחצי ממשהו אחרי מהבונקר הגדול, וצביקה מסתובב ואומר, אחוז עמוק, ואני לא אומר את זה עם ביקורת, אלא ככה זה היה, אבל אני חייב לחסל את הג'יפ, אבל אתה הורג אותנו, אבל אני חייב לחסל את הג'יפ, וחוזר חלילה, והוא יורה, אלוהים יודע, זה הנץ השני, הגדול, הגלוי לעין, הרשף, אנחנו 5-6 נופלים על הרצפה, בשנייה, מה זה בשנייה? בחלקיק השנייה שהוא יורה, אנחנו נופלים על הרצפה, תחשבו, הרשף יוצא מכאן, והוא לא יכול, הוא לא פוגע בנו, כי אנחנו נמצאים מטר, שניים, שלושה אחריו, הרשף מעלינו. אבל בהגדה של פסח אנחנו קוראים דם ואש ותמרות השן. חבר'ה, אני לא בטוח אם מחבר ההגדה ידע מה זה דם ואש ותמרות השן. לא, אל תבינו אותי, לא נכון. אני לא אומר משהו אפיקורסי כאן, אלא אני רוצה להקצין ולהגיד לכם איזה... כולנו התמלאנו ברסיסים, באבנים, בחלקי מתכת. כל הרשף הזה, החומר נפץ הזה, בתוך תעלה סגורה, תחשבו מה זה, אף אחד למעשה לא נפצע. שריטות פה, שריטות שם. הלאה. חבר'ה, אני מדלג, אין לנו זמן, אנחנו 10 ואני גומר עכשיו במהירות הבזק, הקרב נגמר, אני לא מספר לכם, אני ניפגש עוד פעם באיזה, אני לא יודע מה, אנחנו ממשיכים הלאה למחרת, הקרב נגמר בשעה 7, אני מדלג על הדבר הזה ואנחנו הולכים ללנוח קצת, למחרת בבוקר קמים להתארגן,
עולים להר הצופים. הרי המטרה הייתה לכבוש את הר הצופים, אבל זה היה ראש גשר, גבעת התחמושת ובית ספר לשוטרים. עכשיו כבשנו את זה, עכשיו צריך ללחוץ על הר הצופים, כי הפחד הגדול היה, וזה לא אני אמרתי, אלא זה עזר ויצמן אמר, עזר ויצמן וגנדי, שניהם בישיבת הממשלה, אמרו, חבר'ה, אנחנו לא רוצים שחיטה. שחיטה פירושו, שחיטה מה שהיה בשיירת שייך ג'רח ב-48, שיירת הרופאים עין ח', שיירת הרופאים והאחיות, או כפר עציון בדלית באייר. הטראומה, חבר'ה, אנחנו נמצאים 19 שנה לאחר מלחמת השחרור. אנחנו נמצאים 22 שנה לאחר השואה. תחשבו על מה, כמה זה קרוב, לעומת, עכשיו אנחנו 71 שנה. והנה אנחנו למחרת הולכים, שתי פלוגות, המפקד הוא גיאו אשכנזי, חבר קיבוץ בית אלפא, אז קיבוצניקים היו שלטו בכיפה בהחלט, מהשומר הצעיר, והוא נותן את הפקודה פה בבית מגנס, שזה נבנה בשנות ה-20, אתם יודעים, על ידי האוניברסיטה העברית בהר הצופים. פה, בתוך הבניין, נותנים את הפקודה, ואז חנן פורט, שלא הכרתי, זיכרונו לברכה, לא הכרתי אותו. מי הכיר אותו? אף אחד לא הכיר אותו, חוץ ממי שלמד איתו או במרכז הרב, או לפני זה בקרם די אבנה. עוד לא היה גוש אמונים, עוד לא כפר עציון נולד במהדורה החדשה, אני מתכוון, וכולי. אז לא, אף אחד לא הכיר את חנן. חנן פורט, אבל חנן פורט היה כבר אז חנן פורט עילוי גדול, והוא היה רץ קשר של גיאו אשכנזי, איש השומר הצעיר יחד עם איש מרכז הרב. ולאחר שגיאו גומר, חנן מבקש להגיד תפילת הדרך, תפילה לפני יציאה לקרב. וכבר אנחנו יודעים את המשמעות של קרב. אנחנו בוגרי הקרב של אתמול בגבעת התחמושת, ערוץ הלאה, מרקחים, הפעם מרקחים לא רק במרגמות כמו את גבעת התחמושת, אלא הפעם באוויר, זה בסדר, מרקחים, וגיאו אשכנזי נופל. כשגיאו אשכנזי נופל, חנן חוטף שוק לשניות, קרוב אליו מכל הבחינות, גם פיזית הוא היה קרוב, וגם נפשית כרץ, הם היו באופן, אפשר לומר, חברים. לימים יקים חנן פורט את בית אורות בשנות ה-80, בהר הצופים, בהר הזיתים שם, על הגבול שם. ראש הממשלה יהיה יצחק שמיר, שיבוא לחנוך את המקום. עוד תבוא לברך, ערה זאת איש אלמנתו של גיורא, תבוא לברך איש ששת השומר הצעיר שם, כי המקום נקרא בית אורות, אבל גם מצוין שם על שם בעלה גיורא. הוא החלל היחידי שנפל בהר הצופים, המפקד מכדור. ולימים יחזור בתשובה, אחד הילדים, שני ילדים נשארו לו, והנכד יעלה לתורה לבר מצווה ויגיד קדיש לזכר סבא שלו במרחק 100 מטר מהמקום שסבא נפל. רק אלוקים שלנו יכול לסדר כזה סיטואציה. אנחנו מסיימים תוך שתי דקות, רבותיי, תחזיקו מעמד. יורם, גיורא עם שני הילדים שלו, הלאה, יגאל, אני מדלג על הקטע הזה, זה קטעים. אנחנו באוגוסטה ויקטוריה, הפלוגה שלנו מרוסקת כבר, משאירים אותנו, אנחנו לא זוכים ללכת לכותל המערבי ולהר הבית, אלא פלוגות אחרות שנפגעו פחות, ובאים אלינו איזה חייל אחד, ואומר לנו, חבר'ה, תיקחו נייר, תמצאו נייר, תכתבו כמה מילים להורים, אני, לוקחים אותי לעיר העתיקה, לוקחים אותי לעיר החדשה, משם אני אשלח את זה בדואר, הנה עובדה, זה הגיע, הדבר, אני מוצא פתק בערבית, אין לי מושג מה כתוב כאן עד היום, זה גם לא מעניין אותי, אני עובר לעמוד הבא, ואני כותב להורים שלי, וזה נמצא, שימו, לא, זה לא כתב יד קודשו, זה סך הכל אני הקטן, ההיסטוריון, שכל כך מתרגש, ולא כותב תאריך, בעזרת השם יום ד', מה יום ד'? זה יום ד' כ"ח באייר, היסטוריון בלי תאריך הוא לא שווה כלום. אבל הנה המכתב, כמעט, זה כתוב אותו דבר, כמעט כל ירושלים בידינו, האם זה לא חלום? זה עוד לפני, זה שעה וחצי לפני כיבוש העיר העתיקה. ידענו שזה הולך לקרות, אבל אני כותב, לא, זה מציאות, זה חזון יצרי שהתגשם, ירושלים שלנו, אבל עוד לא ירושלים השלמה. אוקיי, נמשיך הלאה, הנה מוטה, תחזור, מוטה יושב כאן, נותן את הפקודה למגדים, לא נקרא אותה, היא פקודה יפה מאוד, למגדים להיכנס, מה? שתי דקות.
לא, לא, אני לא, אני לא יכול להשמיע, אני... אני עליו שואפים אליה. שואפים, כן. לא, אני אקרא את הקטע, כן. אוקיי. וואלה, את לא צריכה לעבוד עליי הרבה. שנייה אחת, אתם... אוקיי. אנו שומע הראשון שצפה על הרתגה. ועוד מעט אנו עומדים להיכנס אליה. העיר העתיקה שמאז כל הדורות חולמים עליה. רבותיי, מחט בצנחנים. הוא יליד ירושלים מוטה של שנות ה-30. הוא עוד זוכר את העיר העתיקה. יהודי חילוני שלא בדיוק הניח תפילין כל בוקר. אבל איזה מסת נפש של הדורות, 2000 שנה. ותור בפקודה של הקרב הוא נותן את הרוח, לא רק את החומר. בוא נלך הלאה. הנה זמוש מניף את הדגל, כבר דיברנו על זה, נקצר תהליך הלאה. והנה למחרת אנחנו עדיין באוגוסטה ויקטוריה, הפלוגה שלנו, ואני מוצא את הגלויה הזו, גלויה קצת יותר נורמלית מהערבית שמקודם מצאתי, ואני כותב להורים שלי, בעזרת השם יום חמישי, כפתת. כפתת מה? הנה החותמת פה עוזרת לי. אתם רואים כפתת יער, חותמת של הדואר? דש חמה מבירת הנצח השלמה, כי זה יום חמישי, שחרור העיר העתיקה והר הבית היה ביום רביעי בצהריים. הלאה, אנחנו עולים להר הבית, הר בית השם, הלאה, הלאה, דלין סיוון, ערב, ועומד כאן רות הגור, ועל ידו, נרקיס, הקצין הצעיר של מלחמת השחרור, שניסה לכבוש את הר ציון וכולי, אבל דוד שלטיאל, שהיה אחראי על הדבר הזה, עם הפקודות למעלה של בן גוריון, הם לא כבשו את הדבר הזה, ולא נאריך כרגע בדבר הזה, אבל הוא לוחץ כל הזמן. הוא לוחץ כל הזמן על הרמטכ"ל, על שר הביטחון, על הממשלה. הוא זינר כיסא אלוף, אלוף הפיקוד, כדי שמוטה ייכנס. והנה אנחנו עומדים, 1,600 חיילים, תורידו את הפצועים, תורידו את ההרוגים כמובן. חלק מהפצועים מגיעים לבית חולים, הם מבית חולים עם אלונקות, עם אינפוזיה, עם אחיות צמודות לפעמים, וככה עומדים ושרים התקווה, ולפני התקווה קורא מות הגור, אני אקרא רק חלק, כי זה קטע נהדר, באמת נהדר, לצנחנים כובשר, כאשר נכבש הר הבית על ידי היוונים, שחרור המכבים, במחריבה בית השני לחמו הקנאים, 2000 שנה הר הבית אסור לידים, עד אשר באתם אתם הצנחנים והחזרתם אותו לחיק האומה. צנחנים רבים וחברים נפלו, אני מדלג, לא טענתם, לא התלוננתם, לא דיווחתם. אהבנו את מות הגור, הוא נפטר לפני 20 שנה, שלא נדע, הוא שם קץ לחייו בגלל שהוא היה שר הבריאות, ואתם זוכרים את הסיפור, והוא היה חולה סרטן, והוא ידע שאין לו פתרון, והוא לא רצה ליפול למעמסה, וכחייל, אני לא, כמובן קשה להריץ דבר כזה, התאבדות, אנחנו כיהודים מאמינים בוודאי לא, אבל אנחנו הרצנו את האיש הזה בחייו, אני לא מדבר עליכם אותו בוודאי. לא טענתם, רק קדימה חתרתם וכבשתם. ירושלים היא שלכם לנצח, ירושלים היא שלנו לנצח. אני מסיים עוד שנייה, עוד שנייה, הנה התמונות האחרונות. השמחה, הלאה, הלאה, הלאה. אני הקטן ליד הר הבית, לא יודע מי צילם אותי לפני המסדר או אחרי המסדר, אני לא זוכר כבר. והנה אנחנו 3 חבר'ה, מגרעין בני עקיבא, כל אחד מאיתנו בגדוד אחר של הצנחנים, באותה חטיבה, 28, 71 ו-66, אני כמובן באמצע, הכי יפה, זה ברור, כן? ואנחנו על יד שער האריות, שלושתנו חיים עד היום, ברוך השם, עד 120. הלאה, זו התמונה כמעט האחרונה. לפני השחרור, לפני עלייה לאוטובוס, עם דלת סיוון בערב, אנחנו בער הצופים, 19 שנה לא ראו שם יהודים, והנה באים עם כל האומנים, נעמי שמר, שולי נתן, הגשש וכו' וכו', ואת כל השירים שישמע לנו בזמן הכוננות וההכנה, משמיעים עכשיו, ואז ניגש בחור לבמה ומבקש רשות לקרוא איזה שיר שלו, והוא מתחיל לשיר, קוראים לו, קראו לו, הוא נפטר לפני 20 שנה, מאיר אריאל. בואו נסיים רק בשיר אחד, תעשו לי טובה, רק בפזמון. ירושלים של ברזל ושל עופרת ושל שחור, הלא לחומותייך קראנו דרור. אני הקטן עומד כאן 2 שבועות לאחר המלחמה, ביום של השחרור אנחנו
שמים כל אחד אבן, אך, עד שבועיים שהגעתי כבר שמו צהל, שם את המצבה הזאת, לאחר כך יש את המצבה היותר גדולה שיש היום, אבל כל אחד שם אבן, חתירת ברזל, אתם רואים הכל שומם, רמות אשכול, הכל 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 שומם, זהו רבותיי. ויהודה על עולם תשב. תודה רבה רבה לחיים, תודה רבה לכל מי שהיה איתנו עד עכשיו. ערב טוב, תודה רבה. ברכת ירושלים עליכם.